יש לנו זכות לגור בארץ ישראל ולשמוח בשמחת הפורים. אני יודע שבימים האחרונים קרו אירועים קצת קשים, אבל זה אסור לנו שזה יעפיל על שמחתנו, שמחת פורים, על אמונה שלנו, על הגאולה הממשמשת ובאה. אז בעזרת השם נעבור על הלכות פורים, נשתדל לתת איזשהו הסבר יותר מהיובש של כל דבר ודבר. הלכה ראשונה שנתעסק בו זה פרשת זכור. אז יש פה דיבור מאוד יפה מסבי זצ"ל שמסביר על ארבעת הפרשיות. כתוב בפסוק, אל יתהלל חכם בחוכמתו וגיבור בגבורתו ועשיר בעושרו, אלא במה יתהלל המתהלל? ידוע אותי, לדעת את השם. מה זה אל יתהלל חכם בחוכמתו? זה פרשת פרה שלא מובנת. אז אל יתהלל חכם בחוכמתו, לדעת שאנחנו לא משיגים את הכל. אל יתהלל גיבור בגבורתו, זה פרשת זכור, שהרשעים העמלקים חשבו שגיבור הזרוע זה כל המציאות. אל יתהלל עשיר בעושרו, זה פרשת שקלים, שגם העשיר וגם העני נותנים כל אחד ואחד מחצית שקל. אז אנחנו פה נתעסק עכשיו בפרשת זכור, וצריך לדעת שפרשת זכור זה מצוות עשה מן התורה. שנאמר זכור את אשר עשה לך עמלק. ודורש את הגמרא, זכור, כתוב גם זכור וגם אל תשכח. אל תשכח בלב וזכור בפה. ויש לנו חובה לומר את השלושה פסוקים האחרונים מפרשת כי תצא. וחכמים תקנו לומר אותם בשבת שלפני פורים, כי פורים זה המן מזרע עמלק שרצה להשמיד אותנו. אז היא מצווה, ודאי מצוות זכור היא מן התורה. וגם הקריאה, יש אומרים גם הקריאה היא מן התורה, כי ככה חכמים תקנו איך לקיים מצווה מן התורה. לכן חשוב מאוד להיות בבית הכנסת ולשמוע קריאת התורה, כי חכמים תקנו לקרוא את פרשת זכור מתוך ספר תורה, מתוך ספר תורה כשר. אבל מי שלא נמצא בבית הכנסת, מה יעשה? יקרא מתוך חומש, סוף סוף הוא זוכר את מעשה עמלק. יש אומרים שגם נשים חייבות בקריאת עמלק, אבל הן לא חייבות לבוא לבית הכנסת, הן יכולות להסתפק ולקרוא מתוך החומש. ויש נשים שמקפידות לקרוא פרשת זכור. יש כמה מנהגים בפרשת זכור שהם לא מעיקר הדין, שאומרים את הפרשה בכל מיני נוסחאות. אבל ודאי שמי שזה לא הנוסח שלו, נגיד אשכנזי ששמע בספרדי או בירושלמי או בתימני, ודאי יצא ידי חובה. זה מנהג יפה, בגלל שזו היא הקריאה היחידה שהיא מן התורה. שאר הקריאה היא מדרבנן כל שבת ושבת. לכן יש הקפדה מיוחדת. אנחנו נעבור עכשיו לתענית אסתר. תענית אסתר הוא שונה משאר התעניות. כל התעניות זה קשורות לחורבן, חוץ מיום כיפור כמובן. הן קשורות לחורבן. ותענית אסתר לא קשורות לחורבן. הוא קשור לתפילה שעשו בני ישראל כדי להינצל מעמלק. והדבר הזה מזכיר לנו החשיבות של התפילה. מה יאספו? היא אמרה אסתר שאנחנו נתאסף ונתפלל כדי שננצל. וודאי שיש חלק גדול בזכות התפילה, התעניות והתפילה שניצלנו. ולכן אנחנו צמים ביוד ג' אדר את תענית אסתר. עכשיו צריך לדעת שהוא לא חמור כשמו שאר תעניות, וודאי גם כי גם אצל אשכנזים גם נשים מוברות ומניקות שאר הצומות צמים, אבל תענית אסתר לא צמים. עכשיו צריך גם לדעת שאין מיד אחרי תענית יש פורים, צריך לקרוא את המגילה, אז אנשים רעבים, אבל מעיקר הדין אין לאכול לפני קריאת המגילה. צריך קודם כל לעשות מצוות קריאת המגילה ואחר כך לאכול. אבל אם אדם מאוד רעב, אז הוא יכול לטעום קצת. לא יאכול ארוחה, אבל לטעום קצת כדי שיהיה לו כוח בשביל הקריאה.
אנחנו גם נדבר על מחצית השקל, כי מחצית השקל ניתן לפני פורים. גם אם יש שאלות על נושא ונושא, אתם יכולים לעצור כדי לשאול את השאלה. אז יש לנו מנהג לתת מחצית השקל בערב פורים. המחבר, שולחן ערוך, לא מביא את המנהג הזה. המנהג הזה מובא על ידי הרמ"א, וזה בא לזכור לנו את השלושה מתנות שבני ישראל נתנו בבית המקדש. היה מחצית השקל שממנו עשו את האדנים שממנו נבנה בית המקדש, ועוד מתנה שכל אחד מה שרצה בשביל שאר העבודות של בית המקדש, ועוד מחצית השקל, זה כל השנים, לא רק אותו שנה, כל השנים כדי לקנות מהם קורבנות ציבור. וככה כל היהודים הם שותפים בקורבנות האלה. אז המנהג האשכנזי זה לזכור את השלושה תרומות האלה, ולכן נותנים שלושה מחציות. זה יכול להיות שלוש פעמים חמש שקל, שלוש פעמים חצי שקל, כל אחד לפי היכולות שלו. מנהג ספרד, אף על פי שהדבר הזה לא מובא בשולחן ערוך, אבל גם הספרדים נוהגים במחצית השקל, אבל לא שלושה, אחד, כי זה כנגד הקורבנות שמביאים כל שנה ושנה. את דני המשכן זה היה רק פעם אחת, וגם תרומות למשכן זה היה פעם אחת, לבניית המשכן. אבל הקורבנות זה כל שנה ושנה, ולכן צריך כל שנה ושנה לתת מחצית השקל. ונותנים מחצית השקל לפי הערך של המשקל של הכסף, והשנה אמר הרב יצחק יוסף שהשווי זה 26 שקל. עכשיו, זה כל אחד. זה שאבא נותן, לא פותר אותך מלתת. זה כל אחד ואחד נותן. זה לא חיוב גמור, כי זה לא כתוב בשולחן ערוך. אבל זה מנהג שמאוד מאוד מאוד השתרש, אז כדאי, אשכנזים, כל אחד, גם אם לא לסמוך על אבא, כל אחד לתת חצי, שלוש פעמים חצי מטבע, אשכנזי, וספרדי, לתת 26 שקלים בערב פורים. מאיזה גיל? מאיזה גיל? מגיל בר מצווה. אבל הילדים הקטנים לא חייב? לא. יש מנהג שההורים נותנים בשבילם. זה עוד תוספות על המנהג. יש מנהג שנגיד יש חמישה אנשים במשפחה, אז נותנים 130 שקל, חמש פעמים 26 שקלים. כן, זה נכון שהמנהג הזה קיים, אבל הוא לא חובה, כי גם המחצית היא לא חובה, היא לא מובאת בשולחן ערוך, אבל זה מנהג יפה. אבל אדם שהוא בר מצווה, הוא חייב מצד עצמו, כי אדם, ברגע שאדם הוא בגיל 13 ובא צעיר בגיל 12, חייבים בכל מצוות התורה, וגם במצווה זו. גם במצווה זו, מכסף כיס שמקבלים מההורים, לתת את ה-26 שקלים, או את השלוש פעמים. יכול להיות שגם זה ישתרש, כי לילדים אין כסף, אז ההורים נותנים בשביל הילדים. יכול להיות שזה הסיבה. מה? גם נשים, כן, גם זה דרך כלל הבן נותן בשביל האישה. אבל שוב, זה לא חובה גמורה. יש נשים שלא יודעות בכלל מהדבר הזה. יש שאלה טובה שאלת. עכשיו מדברים על חיוב המגילה. שהמגילה היא מצווה, אחד המצווה העיקרית של החג הזה. וקריאת המגילה זה מצווה מאוד מאוד מיוחדת. למה? כי זה החלק היחיד מהנח שיש חיוב לקרוא אותו. יש לנו הפטרות כל שבת ושבת. אבל אין חובה לכל אדם ואדם, אם אדם לא היה באותו שבת בבית הכנסת, לא שמע את ההפטרה, לא קרה כלום. אין חובה של קריאה. לא כתוב בשולחן ערוך. קריאת הפטרה זה מצווה של הציבור, כמו קריאת התורה. אבל קריאת המגילה זה חובה מוטלת על כל אדם ואדם, איש ואישה. כולם חייבים בקריאת מגילה. עכשיו, האדם יכול לצאת ששומע ממישהו אחר, בדין שומע כעונה. אנחנו נראה בהמשך, כי צריך לקרוא את המגילה מתוך מגילה כשרה. אז לא לכל אחד יש מגילה כשרה. אז הוא יוצא ידי חובה
מזה ששומע את קריאת המגילה מי שקורא אותה. אבל צריך שמי שיקרא אותה חייב לקרוא. זאת אומרת, נגיד, אדם שכבר קרא את המגילה, ואחר כך קורא לאשתו או לאיזשהו חולה, אז הוא יכול לברך עוד פעם. למה? כי הוא חייב במצווה, ואדם שחייב במצווה יכול להוציא מישהו אחר. מדין ערבות, כי כל ישראל ערבים זה לזה. אבל נגיד שמי שיש, אנחנו נראה בהמשך, אז אתם יודעים, ירושלים קוראים בתדוו, ונגיד בכוכב יעקב קוראים בי"ד. אז האם מישהו מכוכב יעקב יכול לקרוא, להוציא ידי חובה, אנשים מירושלים? אז רוב הפוסקים אומרים שאי אפשר, כי הוא לא מחויב במצווה. זה לא שכבר קיים את המצווה, אבל לא מחויב במצווה. יש אומרים שכן יכול להוציא. למה? כי סוף סוף את המצווה הזאת הוא שייכת בו. זה לא כמו גוי שלא שייך במצווה בכלל, או קטן שלא שייך במצווה בכלל. אכן, אבל לכתחילה צריך לשמוע לפוסקים שאומרים שלא יוצאים ידי חובה, אם אין ברירה, אין מי שיודע לקרוא, אז זה משהו אחר. אז זה תמיד, כשאין ברירה, סומכים על שיטת המקילים. אבל לכתחילה צריך שיקרא מישהו שזה היום פורים שלו. גם את הקטנים צריכים להביא לשמוע מקרא מגילה, צריך לחנך אותם. אבל צריך לדעת, צריך לחנך את הקטנים לכל המצוות, לא רק למצוות קריאת מגילה. אין זה חישוב, זה חשוב מאוד לחנך את הילדים למצוות. גם את הנתינה, את הצדקה, את המעשר, עשינו שיעור על מעשר, אני חושב. אז גם אמרנו כמה חשוב לחנך את הילדים, על זה שמקבלים נגיד כסף כיס, לתת עשירית למעשר. אבל בשולחן ערוך כתוב בצורה מפורשת, שצריך לחנך את הילדים למקרא מגילה. אז צריך להביא אותם. לגבי, ודאי שגם האיש חייבת, אין בזה שום מחלוקת, אבל יש אומרים שחייבת רק משמיעה ולא בקריאה. וככה סוברים האשכנזים. אז כשאישה היא מברכת, מברכת קצת שונה, לשמוע מקרא מגילה ולא על קריאת מגילה. כן. אבל כן, זהו. עכשיו, מה קורה פה? כן. עכשיו צריך לדעת שדיני קריאה, איך קוראים את המגילה. אז אין חיוב לקרוא את המגילה בעמידה, אפשר לשבת. אבל כשזה בציבור, אז ראוי שמי שקורא את המגילה, כל הציבור ישב. אבל מי שקורא את המגילה יעמוד, לא מעיקר הדין, זה לא כמו עמידה, אבל זה משום כבוד הציבור. שהבן אדם שקורא את המגילה, אז ככה. עכשיו, הסברנו כבר שצריך לקרוא את המגילה מתוך מגילה כשרה. אז אנשים שמקשיבים את המגילה, יש להם חומש כדי לעקוב. אבל חייבים הם לשמוע, כי יוצאים ידי חובה רק ממגילה כשרה. ולכן צריך לשמוע את הכל מהקורא. עכשיו צריך גם לדעת שאדם, מה קרה? שאדם מפספס, היה מה נעשה קצת הרבה רעש, אז את המילה מיד לא שמע אותה. מה יעשה? צריך לדעת שאז הוא יכול לקרוא את זה מתוך הספר שלו. למה? כי אנחנו נראה שמגילה יש בזה הבדל מספר תורה. זה כמו ספר תורה, אבל יש הבדל מספר תורה. זה גם קדוש, מטמא את הידיים, אבל זה לא אותה קדושה כמו ספר תורה. לכן יש שינויים. והשינויים הם שאם חלק מהמגילה יש פה טעויות, או חסרים מילה פה ושם, זה לא עניין שלם, אז המגילה כשרה, אפשר לקרוא בה. אז איך, אבל צריך להגיד את כל המילים. אז מה עושה הקורא? הוא קורא בעל פה את המילה הזאת. כמו שהקורא קורא בעל פה, גם השומע יכול לקרוא מהספר שלו, אם זה כמה מילים שהוא פספס.
בסדר? זה מאוד חשוב הדין הזה. אם יפסס כמה מילים פה ושם, יקרא אותם מתוך הספר. אבל צריך לקרוא בצורה, ברצף. ואם באמת זה דבר שלם שהוא לא שמע, צריך לצאת לשירותים, אז הוא לא יצא ידי חובה אם הוא ימשיך לקרוא מתוך מתוך החומש, כי יש פה עניין שלם שפספס, ואז הוא צריך אחרי הקריאת המגילה לבקש ממישהו שיודע לקרוא מתוך המגילה, מהמקום שהוא פספס, לקרוא את את הדברים. מה? אין בעיה של לא, אסור לקרוא למפרע. לכן צריך לקרוא הכל מהמקום שהוא פספס. נכון? נגיד, שמה שני פרקים, בפרק שלישי היה צריך לצאת, ואז הוא פספס עניין שלם, אז הוא לא יכול להגיד, אני אקרא מהר את העניין הזה, ואז אני אמשיך את הרצף עם הציבור. לא, זה אי אפשר. אז צריך שאחר כך ייקח מגילה כשרה ויקרא ממנה, או אם הוא לא יכול, שמישהו יקראו לו מהמגילה הזאת. עד הסוף, כן? זה יכול לקרות, צריך לדעת, זה יכול לקרות. ולכן חשוב לדעת את זה, שצריך לקרוא הכל ברצף. כן. כמובן שמי שקורא את המגילה צריך לכוון להוציא, ומי ששומע צריך לכוון לצאת. אבל אוטומטית, זאת אומרת, שכחו להגיד את זה. אנשים נמצאים בבית הכנסת כדי לקיים את המצווה. זה כמו בקידוש. בקידוש גם כן, צריך מי שמקדש בבית, צריך לכוון להוציא. ומי שנמצא, לכוון לצאת. אבל בבית שלכם, אף אחד לא אמר לכם, לפני קידוש, תיזהרו, תכוונו לצאת ואני מכוון להוציא. לא נוהגים לומר את זה. למה? כי סומכים. בשביל מה נמצאים? כדי לקיים את המצווה, לא זה ברור. אבל לכתחילה, טוב ממש לחשוב שאני מוציא ידי חובה. כן. אם נפלה מגילה, זה לא כמו שנפל ספר תורה. לתת לו נשיקה גדולה. כן? ברוך אתה, אדוני, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. כן. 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 אז קודם כל, וגם כל השנה, טוב להביא ילדים לבית הכנסת, אבל בלי שיפחיו, כן? אז נשארו רבע שעה, 20 דקות, ואחר כך יצאו יצאו לשחק החוצה. עכשיו, כשמדברים ילדים, יש ילדים מגיל 0 עד גיל 13, נכון? אז הקטנים ביותר, באמת אי אפשר, יפקו ויפחיו. אבל אם הם בגיל יותר מבוגר, שמסוגלים לשבת, צריך ודאי לחנך אותם לשבת ולהתנהג יפה. אם לא מתנהגים יפה, שיצאו החוצה. אי אפשר לתת להם מכות כדי שיתנהגו יפה. זה לא לעניין. אבל צריך להסביר להם. זה מגילה, מצווה גדולה, זה חשוב לשמוע כל מילה. את הדברים האלה נכנסים בליבם של הילדים. נכנסים בליבם של הילדים. ודאי, צריך לחנך, אתה צודק, צריך לחנך את הילדים. כתוב, המשנה ברורה כותב, זה להביא ילדים שמבלבלים את השומעים. אז בצד אחד כתוב, צריך להביא את הילדים, שלא יבלבלו. אבל יש לנו סבלנות בפורים, יש זמן, היה קצת רעש, אז קוראים עוד פעם, הם מסתדרים בדרך כלל. בדרך כלל, כן, אבל ודאי, אסור שיהיה בלגן. זה מצוות קריאת מגילה, היא אחד המצוות המרכזיות של אותו יום. אסור לנו לפספס אותה. יש מנהגים בעת הקריאה, כמה פסוקים שנוהגים לקרוא בכל רם, ודאי, כל הדברים האלה הם לא מעכבים, אבל ככה לכתחילה, אבל בכל מקום, כל אחד יודע, אז ובסוף אנחנו אומרים, מה? שקוראים את זה בכל כדי לעורר את הילדים, שלא ירדבו. יפה. ובסוף צריך להגיד ברוך מרדכי, ארור הזרש,
כל הפסוק הזה, זה כתוב בגמרא לומר את זה. זה ממש צריך לומר את זה. יש גם מנהג לפתוח את המגילה כמו איגרת, לפתוח אותה כולה. כשאדם קורא בבית, אין בזה חובה, אבל זה חובה בציבור לעשות את זה. צריך להיזהר כשמקפלים, שמקפלים שזה לא ימחוק, ימחוק מילים. יש לי מגילה מסבא שלי, ואז בגלל הקיפולים, אז יש פה חלק מהאותיות שקצת לא רואים. זה עדיין קשה, כמו שנסביר, כן? אבל ככה. למה לקרוא כאיגרת? כי יש חשיבות, תדעו, בתורה אנחנו קוראים כל שבוע פרשה אחת. אבל קריאת המגילה, קוראים את כל הפרקים בבת אחת. כי מאוד חשוב במגילה להבין שהניסים הם היו, כל דבר בעצמו לא נס. מה, זה לא נס שמלך עושה סעודה. כל המלכים עושים סעודות. הדברים בעצמו, כל דבר בעצמו הוא לא נס. הנס הוא הרצף. כשאתה רואה את הרצף, אתה רואה שכבר אז לפני שהיה המן הרשע שאמר מילה אחת נגד היהודים, הקדוש ברוך הוא כבר הכין את התרופה למכה על ידי זה שנזרקה ושתי הרשעה ובאה במקומה אסתר המלכה. אז לכן אנחנו צריכים לכתוב את הכל, לפתוח את הכל, כמו איגרת, כדי להבין החשיבות של הרצף. הברכות, אתם יודעים מה עם הברכות, יש הבדל בין אשכנזים וספרדים, אם אומרים שהחיינו גם בבוקר, או לא אומרים שהחיינו בבוקר. אשכנזים אומרים שהחיינו בבוקר, למה? כי עיקר המצווה היא כתוב לקרוא ביום, וזה תוספת שאנחנו קוראים בלילה. אכן, עיקר המצווה זה ביום, אז צריך להגיד שהחיינו, ובלילה, זה פעם ראשונה שעושים אותה, אומרים שהחיינו פעמיים. חיינו הספרדים אומרים, אמרת שהחיינו בערב, לא צריך להגיד עוד פעם בבוקר. גם טוב, כשאומרים שהחיינו, לחשוב על שאר המצוות, את מצוות מתנות לאביונים, ומשלוח מנות וכו'. ובסוף הקריאה, גם נוהגים לברך הרב את ריבנו. יש שלא נוהגים את זה כשקוראים את זה בפרטי, אבל יש שכן נוהגים, שולחן ערוך לא עשה הבחנה. עכשיו, רק נגיד כמה מילים על המגילה, אתם לא הולכים לכתוב מגילה, אבל עם מגילה דפוסה, בדפוס זה לא קשר, זה כמו ספר תורה, עם כמה הבדלים, אבל צריך גם שהתפירה תהיה בגידים ולא בפשטן, וזהו, בעיקר. עכשיו יש הבדל בין אשכנזים וספרדים אם לשים עמוד בסוף. ספר תורה צריך שני עמודים. וכדי לעשות הבחנה בין ספר תורה למגילה, שזה קדוש, אבל לא כמו ספר תורה, רק עמוד אחד. אשכנזים לא שמים שום עמוד. יפה. עכשיו נבעל לעניין הכרחים, ואחר כך הדינים, הדברים שאדם עובר ממקום למקום, שזה הדברים הקצת קשים. מה? מה? עמוד, זה כמו שיש בספר תורה. הקלף הוא מחובר, למות עץ. אז לספרדים יש בסוף המגילה מות עץ, לחבר את המגילה למות הזה. לספר תורה יש שתי מותות, בסדר? ולאשכנזים אין להם שום מות. עכשיו זה צריך לדעת שדין ירושלים, הפורים זה בתדוו. אז האיסור של לא אומרים תחנון זה שמחה, בשני ימים יש שמחה. אבל המצוות בירושלים זה בתדוו, כי היא הייתה מוקפת חומה מימות יהושע בן נון, ושאר הערים, זה אמרו, עשו כבוד לארץ ישראל, שבזמן המגילה, ארץ ישראל הייתה בחורבן. אז אמרו, אנחנו נזכור את ארץ ישראל, שהייתה פעם עיר גדולה מאוד, ירושלים, כמו היום, הייתה מוקפת חומה. ואז נוסעים בשביל ירושלים, עושים יום מיוחד. וגם שאר ערים מוקפות חומה, המוקפת חומה היחידה
לכל הדעות, זה רק בתדווה, זה ירושלים. כן. עכשיו, מי עוד צריך לקרוא בתדווה? צריך לקרוא בתדווה, יש אחד משני התנאים, או שהוא סמוך לירושלים, או שנראה מירושלים. כן. אז לכן, ואז צריכים לקרוא בתדווה, גם אם זה לא ירושלים. אז כוכב יעקב זה לא סמוך לירושלים, זה יוחק ממיל של ירושלים, וזה גם לא נראה, אנחנו לא רואים את עיר העתיקה, צפת עיר העתיקה מכאן, ולכן בצורה פשוטה כוכב יעקב קוראים בי"ד, ולא צריכים לקרוא עוד בתדווה. ככה פסק גם רב היישוב, הקודם זה היה אני, הרב יישוב של היום, שזה היה רב סווז, הרב היישוב הקודם קודם, היה הרב ויצמן, וככה פוסקים בבית אל, וככה פוסקים בכל היישובים שבמקום, שפחות או יותר אותם, אותם העניינים, כן? זה מעיר העתיקה, יש אומרים שזה מכל מקום, אין? אז יש פה כל מיני ספקות, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, יש אומרים, יש מחלוקת בכלל בראשונים, יש אומרים שנקרא נראה, זה רק צריך להיות נראה וסמוך, אין? נראה וסמוך. ויש פה הרבה, הרבה שיטות, עכשיו גם למי שאומר שזה צריך להיות נראה בהדיה, נראה בצורה טובה. גם הרב, הרב אלקובי גם כתב תשובה בעניין זה. בספר שלי, בעזרת המחפר חלק ג' יש את התשובה שלי, וגם התשובה של הרב ספז, קצרה, מאוד ממוקדת, מאוד ברורה, כותב, יש שני תנאים, סמוך ונראה, או סמוך או נראה, זה גם לא סמוך וגם לא נראה. אין? וככה הדין שזה ככה. אין? עכשיו, מה קורה כשאדם הולך ממקום למקום? אז זה דבר שקורה מאוד מאוד מאוד. אז זה צריך לדעת בצורה מאוד ברורה מה צריך לעשות, ואנחנו מסכמים את הדינים האלה כאן. זאת אומרת, אנחנו נדבר אדם של כוכב יעקב ואדם של ירושלים. אין לא להגיד בין עיר, בין כך, מילים קצת קשים. אז אדם, נגיד, אדם מכוכב יעקב, שהוא בירושלים בשני הימים, י"ד ותדוו, מתי הוא קורא? בתדוו. הוא נקרא, מוקף של יום אחד, ובעיר שלו הוא לא היה, אז הוא קורא רק בתדוו. כן, עכשיו, יש, זה קורה, יש נזוד אצל, במיוחד אצל החיות, נמצאות בי"ד בירושלים, ובתדוו חוזרים לכוכב יעקב, מתי לקרוא? אז הן צריכות לקרוא בי"ד בירושלים, אין? אם יש מניין מה טוב, אם לא, לקרוא ביחיד, אין? זה מה שקורה עכשיו. עכשיו, אדם מכוכב יעקב, שבי"ד היה בכוכב יעקב, ובתדוו נמצא בירושלים, אז הוא קרא כבר בי"ד, יצא ידי חובה, לא צריך לקרוא עוד פעם בתדוו. זה בשביל בן עיר. אדם מכוכב יעקב נמצא בירושלים י"ד ותדוו, קורא רק בתדוו, נמצא בירושלים י"ד ולא תדוו, אז הוא קורא בי"ד כשהוא בירושלים, הוא בכוכב יעקב בי"ד ונוסע לירושלים בתדוו, אז הוא קורא רק בי"ד. עכשיו דיברנו על מי שגר בכוכב יעקב. מה קורה מי שגר בירושלים? אז אין אפשרות בכלל שבן אדם יהיה פטור מקריאת מגילה? לא, אין אפשרות. אין אפשרות. יש אמרו בסדר, ללייבוביץ' שהיה, שאפשר. לא, אין אפשרות. אין אפשרות כזאת, כן? אחות, מכוכב יעקב שעובדת בירושלים, עושה משמרת לילה, מ-10 עד 6 בבוקר. כן, אז היא כבר... שוטה אותה או לא? לא, היא כבר מחויבת לקרוא בי"ד, כן? למרות שכל הלילה בזמן... נכון,
כי זה, האמת היא, זה הלילה עד הבוקר, זה הזמן צריך לדעת איפה נמצאים. זה עוד קצת יותר מורכב איפה התכוונו, אבל אני לא רוצה להיכנס בזה, כי זה כבר יהיה יותר מורכב. כי בדרך כלל אנשים יודעים מה הם עושים. אז אני מדבר על המציאות הרגילה. עכשיו, תושב ירושלים, תושב ירושלים, ירושלמי, נמצא בישיבה בי"ד, אין? ואחר כך, אחרי הסעודה בי"ד, הולך לירושלים. הוא צריך לקרוא פעמיים, אין? כי הוא ירושלמי במהות. אין? עכשיו הוא היה פה בי"ד, אז הוא התחייב. עכשיו בט"ו, הוא צריך להתחייב עוד פעם, אין? גם אם הוא יצא אחרי עלות השחר? מה? גם אם הוא יצא אחרי עלות השחר? כן, גם אם הוא יצא אחרי עלות השחר. בגלל שהוא ירושלמי, אין? הוא ירושלמי, במהות הוא ירושלמי, אין? אז כשהוא נמצא בי"ד, אז הוא נקרא פרוש של יום אחד, אז הוא מתחייב, ואחר כך הוא חוזר לעיר שלו, לירושלים, צריך לקרוא עוד פעם. אין? מה? כן, זה בדיוק זה. לא. לא, לא, הוא צריך לקרוא גם בי"ד וגם בט"ו. הוא מגיע רק רוב היום הוא מגיע לירושלים, חוזר הביתה. הוא סיים את הסעודה, הלך לישון, ובבוקר הוא הולך הביתה. בט"ו בבוקר. לא, אז הוא לא צריך לעשות עוד פעם. למרות שהוא אוהבים שלו גם לירושלים. נכון, הוא לא צריך, לא צריך, כן? עכשיו, טוב, שב ירושלים, כן? הרב, לא הבנו, זה כסקירה בין תשובות. מה? זה ממש כסקירה בין תשובות. אז אנחנו חוזרים. אדם ירושלמי, כן? תלמיד, בחור ישיבה. דוזלן. כן, ירושלמי, יפה? אוהב את הישיבה. בי"ד יהיה פה, נכון? יהיה פה. אז הוא יצטרך לקרוא את המגילה, גם בלילה וגם ביום. בצהריים חוזר הביתה. מה? בי"ד, כן, בי"ד חוזר הביתה, ואז נמצא בליל ט"ו וביום ט"ו בירושלים. אתה צריך לעשות עוד פעם כל המצוות. עשה פעמיים פורים, זה רווח גדול, כן? אבל אם הוא חוזר בו. מה? אבל אם אתה... אבל אם אתה רק... יום רביעי בבוקר חוזר לירושלים, אז אתה לא צריך, אין? בסדר? ברור? יש עניין לעשות פורים פעמיים? אתה לא יודע אם יש כוח, כן? אני מספיק לי יום אחד. זה חג יפה, כן? אבל איך אומרים? זה מהחגים הכי יפים שיש, הרבה אורות. אז... תוך רב ירושלים הנמצא בנסיעה, הוא נמצא בנסיעה, הוא נמצא בעונייה, אז הוא יקרא בי"ד כמו כל, כמו קרוב העולם. עכשיו יש ערים מסופקות, אז יש פה, יש לי רשימה של הערים המסופקות, אז קוראים בי"ד בברכה ובט"ו בלי ברכה. יפה. עכשיו, משלוחי מנות, הם עושים פעמיים. עושים הכל פעמיים. פעם אחת עושים בגדול, ופעם שנייה עושים בקטן. ככה, ככה, כן. מה? כן. אז זה נמצא בדפים האלה, זה נמצא. בדפים שאנחנו מחלקים לכם. מה? אני לא יודע, אני כשכתבתי את הזה, אני חיפשתי את ה... ומה עושים, אבל את ה... בצורה מפורטת, אם זה בכל חיפה, מה זה בנווה שאנן, מה זה, זה אני לא יודע. חיפה אומרים שרק י"ד, לא מה? אתה שומע חיפה, כל י"ד. י"ד רק. אז אני לא יודע, אז אני חוזר בי ממה שכתוב פה, כן? מה שהרב של המקום אומר. אני ראיתי את זה בספרים, כן? זה לא אני, שאני לא עיינתי בכל עיר ועיר. עכשיו בלוד ראיתי שהרב של לוד אומר שצריך לעשות בלוד רק בט"ו, אבל הוא מחכה שיהיה הסכמה של הרבנים
הראשיים לעשות את השינוי. אז בינתיים בלוד עושים יומיים. אבל אני אגיד לכם את האמת, אני לא בקיא בדבר הזה. אני לא בקיא, אני לא רוצה לדבר על מה שאני לא מכיר מפני ולפנים. אני העתקתי מה שכתוב בספרים, כן? לא מהידע שלי. עכשיו נשאר לנו כמה דקות, נשאר לנו מתנות אביונים. צריך לדעת שצריך להוציא, הרמב״ם כותב, צריך להוציא יותר כסף למתנות לאביונים מסעודת פורים. אין, כי זה המצווה הגדולה מאוד מאוד מאוד. אפשר כבר מהיום לתת את זה, נגיד, לקופת העיר כוכב יעקב, לעשות העברה, וכדי לבקש שהם יעבירו את הכסף באותו יום. וטוב לתת לפני כן, כי אז אתם בטוחים שהכסף כבר נמצא בקופה, והם יכולים, הם יודעים כמה כסף יש להם, והם יכולים לחלק לעניים. אדם שאין לו עניים ואין קופת העיר, לא יודע מה, היום זה לא קיים, אבל ישים את הכסף בצד, וכשימצא את העני, ייתן לו, ככה מובא בשולחן ערוך. כמה צריך לתת למתנות לאביונים? אז בהלכה אין שיעור. יש נודע ביהודה שרצה לתת שיעור, אבל בצורה פשוטה אין שיעור. אבל למעשה צריך לתת ואין יפה. כל אחד לפי היכולות שלו. וגבי צדקה שקיבלו מעות פורים, צריכים לתת את כל הכסף שקיבלו, לחלק אותה בפורים, כן? כן, זה מה שאני עשיתי, לעשות עברה לקופת העיר כוכב יעקב, וכתבתי, אפשר לכתוב שעושים עברה, זה בשביל מתנות לאביונים לאותו יום. אני הייתי בישיבה שם, הם עושים, הם מזכים את זה, הם עובדים בצורה כזאת, הם מזכים את זה, אומרים לה, הם שמים להם תווים של מאכל, שקונים בינות ביתן, דברים כאלה, הם מזכים להם את זה ביום פורים עצמו. כן. אומרים להם שזה, מזכים להם את זה ביום פורים עצמו. וגם אם הם קנו מזה משהו, גם את האוכל, הם מזכים להם את זה ביום פורים עצמו. יפה. בעצם שלמפרע יש ברירה מדרבנן, וזה... כן, עושים את זה טוב מאוד. כן? כבר התירה ביישוב, היינו מחלקים בפורים עצמו. כן, ברוך השם, הכל טוב. כן? עכשיו, העני שקיבל לכספים, הוא יכול לעשות עם זה מה שהוא רוצה. הוא לא חייב להשתמש בכל לסעודה. כן? קיבל יפה, ישים כסף בצד, יוכל לקנות משהו לילדים שלו, זה בסדר גמור. משלוח מנות, יש לנו עוד 6 דקות, אז אין לנו עוד הרבה, אבל אדם, יש חובה לשלוח 2 מנות לאדם אחד. אז האם יש נשים ששואלים אם אפשר לבלבל משתי המצוות? אנחנו לא במצב כזה. צריך לתת גם משלוח מנות וגם מתנות לאביונים. אז יש גמרא שיש אפשרות לעשות הכל ביחד, אבל זה 2 מצוות שונות. משלוח מנות זה כדי לחבר בין אנשים. מתנות לאביונים זה לעזור לעניים. זה 2 דברים שונים. משלוח מנות זה גם לאנשים שאין להם בעיה של אוכל. אני יש לי בעיה שאל תשלחו לי, כן? יש סכנה שאני אוכל, זה לא טוב, לא בריא. אז אני מבקש מכם, אני לא רוצה שום משלוח מנות, בסדר? אז ככה. אבל זה מצווה גדולה מאוד, המשלוח מנות. אז הגבר צריך לשלוח לאיש, האישה לאישה, כשזה זוג נשוי, אז הם נותנים לשני אנשים, אז ככה עשו לשתי משפחות, וככה קיימו את המצוות. אבל גם אין לזה שיעור, אבל צריך לתת, לא 2 סוכריות. יפה. אז סב סעודת פורים. סעודת פורים, העיקר הסעודה זה ביום, לא בלילה, אבל יש גם עניין לאכול יפה בלילה. במיוחד זה אחרי צום, מי לא ירצה לאכול. אדם זה לא כמו שבת, 3 סעודות. סעודה אחת ביום, אדם יוצא ידי חובתו. מצווה לשתות יין ביום, מי שלא טוב לו יין, לא חייב, אבל זה מצווה לשתות יין יותר מהרגלו. אבל אסור להגזים.
אני כבר עשינו שיעור כללי על זה, ויובד לבוא לאבד צלם אנוש, כי השכרות זה אבון גדול. הבאתי לכם, גם אנחנו מביאים משם הרב קוק, שהוא אומר אחרת, זה לא נכון. המשפט הראשון שלו, אין עבירה מצווה. רק אנשים שמה שהוא דיבר, שהם אנשים קדושים, כששוטים יין, יוצא להם סודות תורה. לא נופלים על הרצפה, לא מקיים, לא זורקים כיסא על החבר שלהם, לא רוצים לתת מכות ולא רוצים לעשות עוד שטויות אחרות, שהשם ישמרנו לספר אותם, ואנחנו יודעים שמהאבון הזה יש כל שנה ושנה, יש קורבנות, גם בישיבה שלנו קרה, אז באמת תדעו לכם לא להגזים, ועל הרבנים לא ללכת להשקוט את את התלמידים, יש זה, כל אחד ייקח יותר ממה שהוא דוקר בדרך כלל, ואז יהיה קצת שמח, וזה הכל טוב מאוד. עכשיו צריך להגיד בברכת המזון על הניסים, ואם התחילו את הסעודה ביום וסיימו אותו בלילה, אפשר עדיין לומר על הניסים. המצווה זה רק יין, נכון? רק יין. רק יין, כן. בוודקה אין מצווה. לא, בוודקה ובמשקאות חריפות אין מצווה. למה יש את המצווה של זה? דיברנו על זה כשעשינו את השיעור כללי. זה בגלל שהניסים נעשו על ידי יין. המשתה של ושתי, המשתה של אסתר. היה פה, אז אנחנו זוכים. כמו שבפסח אנחנו זוכים על ידי אכילת מצה, מה שקרה, אנחנו זוכים על ידי שתיית יין. ואנחנו גם ראינו שבהלכה נקרא שיכור מי ששותה יותר מרביעית, והוא אדם ששותה שתי רביעיות יין, שתי כוסות יין, ועושה עבודה בבית המקדש, חיה מיטה. ככה כתוב, ככה פסק הרמב״ם, כי זה נקרא שיכור. אז אחרי שתי שכוסות, כי אנחנו כבר שיכורים מבחינת ההלכה. וזהו, קיימנו את המצווה. אני לא רוצה לחזור על כל מה שהסברנו, אבל ראינו שזה דעת כל הראשונים בלי יוצא מן הכלל, וכל האחרונים, גם האחרונים, גם כף החיים, שכותב, שמביא את העניין ממש להשתקע, אז הוא כותב, אחר כך זה רק למי שלא יפספס מצוות בגלל זה, וחס ושלום לא יעשה עבירות. נכון שהרב, שלפי הרב קוק, אם אדם פספס מנחה או פספס ערבית בגלל זה, לא נורא, כי היה עסוק במצווה. אבל רוב הפוסקים לא אמרו ככה. להתפלל מתוך קצת טיפה. כן, הלאה. יפה. כן. אז יפה. תפילות. בתפילות צריך להגיד על הניסים. אם אדם שכח על הניסים, אז לא צריך לחזור, וקוראים בתורה את פרשת ויבוא עמלק. זה אם אדם פספס לשמוע פרשת זכור, יש פוסקים שאומרים שיחשוב לצאת ידי חובה מהקריאה של ויבוא עמלק. ויבוא עמלק יש 9 פסוקים. צריך תמיד לקרוא 10 פסוקים מינימום. ויש בזה מחלוקת אשכנזים וספרדים איך לנהוג. הספרדים קוראים 9 פסוקים. ואז האשכנזים, אז הם קוראים את הפסוק האחרון פעמיים. מה? רשום הפוך. הספרדים נוהגים לכפול את הפסוק האחרון? נכון. כנראה מה שכתוב זה נכון. איך עושים בישיבה? אנחנו כופלים, נכון? כמנהג הספרדים. אבלות. אז וואי. אז מעיקר הדין, השולחן ערוך אומר שאדם צריך לקיים אבלות בפורים, אבל ביורדע הוא כתב שלא עושים אבלות. פשט הגמרא שיש אבלות בפורים, כי הגמרא היא פתרה מאבלות רק בימים טובים, לא כתוב פורים. ולכן השולחן ערוך ככה הביא בהלכות פורים. אבל המנהג ישראל שלא נוהג אבלות בפורים. לכן לא נוהג אבלות בפורים, חוץ מיחסי אישות ולימוד תורה. זהו, אז מלאכה. קודם כל מותר לשא אישה כדי לא לסיים עם אבלות, לסיים עם שמחה. מותר לשא אישה בפורים. לחתן בפורים זה מותר, ולא אומרים שאין מערבין שמחה בשמחה. אלא זה תוספת שמחה. מותר לעשות מלאכות בפורים,
אבל ראו לי מדם מעבודה שאינו נחוצה, אבל זה רק ביום של פורים שלנו, נכיר ביום י' ד', אז עדיף למעט קצת בעבודה וכו'. ואיקה, ברוך השם, סיימנו את הכל בתוך 3/4 שעה, ויש לכם את הדפים שאתם יכולים לחזור על ההלכות האלה, וככה בעזרת השם לקיים מצוות פורים כהלכתה. נשמח מאוד להתקרב לשם יתברך בתוך שמחה. תודה רבה רבותיי.